אותנו, כי אנחנו רוצות לשתף אתכם בפרויקט בשיתוף ישראל היום, הכי בישראל, לכבוד יום העצמאות, ה-75 המתקרב למדינה, השיאים של ישראל. הבוקר. כן. נפלנו על דודי פטימר, שגם מתגלגל לאייטם על לשון הרע. ראיתי את המבט שלך. ואיזה מבט. מבט מבועת. מה אמר המבט שלך? מבועת. מבועת. אתה מרחל? אין אחד שלא מרחל. עזבי אותו. הנה, תראי, הוא אומר. אוקיי, אבל הוא גם מרחל, כמו כולנו. עם זאת, הוא לא כמו כולנו, כי יש לו את אוסף התקליטים הכי גדול בישראל, עשרות אלפי תקליטים. כן. תספר איך זה התחיל. בגיל 12, האמת, נחשפתי פעם ראשונה לדבר הזה שנקרא ויניל, לשחור הזה שאנחנו... זה תקליטך הראשון? כן, זה תקליטי הראשון. יואב גאון, מותר לגעת? יואב גאון, מותר לגעת, אבל אם את שוברת, זהו, סלח, והוא חתום, חתום עליו גם על זה. אופה. בוא נראה למצלמה לדודי היקר, חתימה של יואב גאון. יפה. מתי קיבלת את התקליט הזה? קניתי אותו בגיל 12, האמת, וזה גרם לי לאהוב בכלל מוזיקה. החוויה שלך עם התקליט? עם התקליט, כן, לשמוע קצת את ההפטרה שמונח על הפטיפון, ולשמוע צלילים חיים. כן. זה היה עוד, היוטיוב היה בחיתוליו, אז זו תקופה אחרת. באיזה שנה מדובר? בן כמה אתה? אני בן 36, זה היה כשהייתי בן 12. אז נגיד לפני 24 שנה. אז בעצם אתה התחלת לאהוב תקליטים, כשהתקליטים כבר התחילו להיעלם מהעולם. בדיוק. שזה כבר היה וינטג'. בזמן טוב, כי אז שאני קניתי, הם עלו בגרושים. שקלים. אנשים היו מוציאים לרחוב ומשאירים... כן, הייתי קונה תקליט פעם בחצי שקל, פעם בשלושה שקלים, היום כל תקליט... היום זה חזר, נכון? זה חזר בגדול, זה יותר עקף מזמן תעשיות כמו דיסקים, זה ממש... יש לי גם דיסקים וקסטות, אבל תקליטים זה כאילו... אבל מה... איפה אתה שומע קסטות? רדיו טייפ, מה? יש לך רדיו? אתה כאילו אוהב דברים ישנים באופן כללי? מת על זה, כן. אז בוא תספר לנו מה הם התקליטים הכי נדירים... פטיפון יש גם חדשים. לגמרי. כן. מה הם התקליטים הכי נדירים באופן שלך? אז הבאתי כמה לפה. בבקשה. הראשון הכי נדיר שיש לי פה זה תקליט שאתם רואים... תביא, אני אראה למצלמה. עקיפה לא משהו. לא בטוחה שהוא רוצה שניגע לו בכל התקליטים. הנה, אני עושה. כן, תראי, חרדת קודש. אני אשמר על זה. בבקשה. זה תקליט שדרים של אריק איינשטיין עם השיר סוס עץ. זה משנת 76 בערך. אתה יכול לך שיר? אתה יכול לשיר? לא, אל תגזימי. יכול לך שיר סוסץ. זה יצא בערך בעשרה עותקים, יש רק על שלושה עותקים שאני יודע עליהם. כמה זה עולה? וואה, אני קיבלתי את זה, אבל זה יכול להגיע למעל 2,000 או 3,000 שקל. והאם אתה כאילו צריך להעריך את המחיר של אוסף התקליטים שלך? אנחנו מדברים על מה? מאות אלפי שקלים. יש לנו גם וידאו שרואים בו את אוסף התקליטים. ראיתי גם כמה דוגמאות. כמה תקליטים יש לך בדיוק? אתה יודע להגיד? אנחנו נראה את הוידאו. אומייגאד. אני אראה לכם עוד כמה דוגמאות ברשותכם. איך הבית שלך נראה? כמו ארכיון. הנה, נגיד, יגאל בשן. ניקית לפסח? כן, האמת שכן, לקראת ה... אמרו לי, הייתי צריך לצלם לתוכנית הזאת, אז הייתי צריך לנקות. היה צריך להעביר ביש. אתה מלקד כל ה-20 אלף. יגאל בשן שר את ציפור קטנה בלב באנגלית. Sing it like a bird. יפה. תעביר לי, אני אראה למצלמה שאנשים... כן, אז את תעבירי לה. הוא לא רוצה, אני אמרת לך 10 פעמים, הוא לא רוצה. יש לנו גם את הוידאו של האוסף שלו, נכון? מי? שלום חנוך, הקליט בלבן, מזוקן. וואו. מתי הוא הקליט הקליט בלבן? זה הלוק הכי ביטלס שראיתי. רגע, הוא הקליט ב-71, זה הצליח? לא, זה לא הצליח, אבל בגלל זה זה נדיר. רואים אותו פה מזוקן. הנה, כתוב פה, רק בואו נסתכל, כתוב פה, שלום חנוך בתקליטו הבינלאומי עם הלהיטים. אני רוצה לשמוע את התקליט הזה. אז אני אשלח לך לינק. זה טיסלם, התקליט הראשון שלהם באנגלית אבל. בואו נתנו לי רוקנרול ורדיו חזק, הם שרים באנגלית. תגיד, אנשים מנסים לקנות ממך תקליטים מהאוסף? לא, אני בדרך כלל זה שקונה מאחרים. לא, אבל יש דברים שחסרים לך ואתה ככה מחפש, תשתמש בבמה. כן, תקליט של זוהר ארגוב הראשון, אני מחפש. מה שמו? ילדה חיכיתי שנים, הוא הוציא אותו ב-77, אז תקליט שבו הוא שר דיסקו כמו... מה אתה אומר? כמה אתה מוכן לשלם על זה? אל תגידי לי, עכשיו אם אני אגיד, אז כל הזמן... מאמי, אני בבית מכירות פומביות, בבקשה. אבל זה נגיד, תקליט שבלי עטיפה, תקליט שדרים, של עוזי והסגנונות, הייתה להקה כזאת של עוזי פוקס. בשנות ה-60, 70. שנות ה-60, נכון? וואו. אז זה יצא רק בעותק אחד. האוסף שלך הוא בעיקר... שאתה מחובר שאתה בכלל נולדת ב-86, וכאילו אתה... 87. אה, 87. אבל האוסף שלך הוא בעיקר ישראלי? לא, יש לי גם לועזית, הרבה אלוויס פרסלי וקליף ריצ'ארד ו... כמה באמת אתה יושב בבית ומאזין לתקליטים, או שאתה מפחד לשים אותם ושיסרטו? אבל יש תקליטים שאני לא פותח. כן, מהפחד שהם התקלקלו? כן, פעם אחת נפל, היה לי תקליט של צביקה פיק, נדיר לעלה, והחליק לי מהיד, נשבר.
יום שלם היה לי חום 40. לא, איזה עוגמת נפש. מה התקליט הכי יקר שיש לך באוסף? אריק איינשטיין הזה. זה הכי יקר, על 3,000. ואתה יודע להגיד לנו נתונים מהעולם, מה התקליט הכי יקר בעולם? לא עד כדי כך, אבל יש את התקליט, אחד הנדירים בעולם, זה של הביטלס, תקליטון שלהם, שרים קריסמס. יש לי תקליט פה במהדורה הישראלית של הביטלס, שרואים אותם מבוגרים, כבר אז הוציאו אותם. מהדורה הישראלית, דיינו, הם שרו בעברית, לא? לא, לא, לא צריך, זה יצא בישראל, אבל תורה בעטיפה ההפוכה, שמראים אותם מבוגרים. זה היה להם את האפליקציה של הזה, של הפייסבוק. כן, שנות ה-60 היה את האפליקציה פה. לכן היה אוסף תקליטים למישהו. דודי, אז אתה... יש מלא תקליטים בבית, מלא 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 מלא. הישראלים הכי הרבה תקליטים, 20,000. אם יש למישהו שצופה בנו יותר מ-20,000 תקליטים, תקראו תיגר על דודי, אין סיכוי. תגיד, הכל באלפאבטייז? לא, אני זוכר בראש האמת כל דבר. טוב, חברים, אתם תמשיכו לדבר במהלך ההפסקה. אנחנו מזכירות...